הקדמה לספר פנים מאירות ומסבירות, עוד קוף קפטט. עמוד קוף קפטט, עוד קף ב', אנחנו בחלק שלישי, והנה נתבהר לעיל עוד תתבד. אשר נקרא החטא של עץ הדת, היה במחויב לאדם הראשון. בסוד הכתוב נורא עלילה לבני האדם. היה שם מתב. דהיינו שהאדם הראשון, הנשמה נקראת אדם הראשון, הייתה חייבת לכאורה לחטוא. עלילה הכוונה היא, מבחינת עילה ועלול, סיבה ותוצאה, שהעלילה זה נקרא תוצאה, שהתוצאה הייתה מחויבת. כי צריך לקנות בבניינו כלי חיצון לקבלתו מקיף. דהיינו גדלות כלי הקבלה. כלי חיצון לא היה לו בפנימיותו. הכלי היה חיצוני, הוא צריך לקנות כזה אור מקיף, שהאור מקיף הזה יהיה לו כלי, שהכלי הזה ייתן לו את האפשרות להשתוקק למשהו שלעתיד לבוא יוכל לקבל אותו בפנימיותו, באופן שבית ההפכים יבואו בנושא אחד. בבית זמנים, בזה אחר זה, איזה בית זמנים? הרי בזמן אחד הם לא יכולים לבוא גם יצר הרע וגם יצר הטוב, גם גדלות כלי הקבלה וגם התיקון הנרצה. אלא שבזמן קטנותו יהיה סמוך על שולחן הסתרה אחר. ועל ידי התענוגים דה פרודה שמקבל בחמתם, מתגדלים בו הכלי קבלה וחלל הפנוי ושיעורם הנרצה. ואז שמגיע לגדלותו ועוסק בתורה ומצוות, יהיה מצוי לו היכולת להפוך כלי קבלה הגדולים ועל מנת להשפיע, שהיא עיקר המטרה שנקרא אור האמת ואחותה. כנ"ל באות י"ד הם שם איתו. מה אומר לנו פה? אומר כך, שהיה צריך לתת אפשרות לאדם להגדיל את כלי הקבלה שלו. אם לא היה מגדיל את כלי הקבלה שלו, דיינו שיהיה משהו שהוא שלו, לא היה לו מה לתת. לכן צריך להגדיל את הפרטיות של כל אחד ואחד. למשל, אם יש קבוצה שצריכה להתנהל כחברה, אחד צריך להיות רואה חשבון. אם הוא לא ילמד להיות רואה חשבון, אז הוא לא יוכל לפעול את היותו רואה חשבון בשביל הכלל. אבל קודם כל, הוא צריך לקבל אליו את היכולת להיות רואה חשבון, או את היכולת להיות מנהל כספים, וכן הלאה. קודם כל הוא רוכש את הדבר אליו, ואז יכול לתת אותו לכלל. דיינו הפרט, כדי שיהיה פרט שעובד בשביל הכלל, הוא צריך להיות קודם כל פרט. לכן העולם שנקרא עלמא דה פרודה, שפה קורא לו תענוגים דה פרודה, זה אומר שהאדם נהנה כפרודה, כדבר נפרד מהכלל. זה האנוכיות של האדם. בשביל מה נותנים לאדם את האנוכיות? כדי שיתגדל, אבל זה רק עד המציאות שהוא מספיק גדול להתחיל לעבוד, שכל הכלים שהוא רכש יפעל למען הכלל. שפרט לא בא לעצמו, כל פרט שיצא מהכלל יצא לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. דהיינו, כל פרט שיצא מהכלל, הרי הכלל קודם לפרט. מלכות אין סוף שהייתה כלל, היא קודמת לכל המציאות שהייתה. לכן הרצון הכללי הזה היה רצון כזה שכלל את כל הפרטים. ברגע שלקחנו פרט אחד של כל אחד מאיתנו פה, שהוא יצא למציאות פרטית, אז הוא פרט שיצא מהכלל.
אז זה שכתוב, אותו פרט שיצא מהכלל, ללמד, לא על עצמו ללמד יצא, אלא ללמד על הכלל כולו. אומנם מצד אחד הייתה לו יציאה, אבל כל היציאה באה כדי שבאופן פרטי יעבוד למען הכלל. נתנו כבר את המשל של תמונה. ברגע שאני הסתכלתי על התמונה וראיתי פרטים בתוך התמונה, לא ראיתי את הפרטים אלא כדי להסתכל על הדבר הכללי. כשהסתכלתי על התמונה הכללית, כי אם אני אסתכל על הפרטים בתוך התמונה בלי לראות את התמונה הכללית, לא הבנתי את התמונה. אותו דבר באותיות. אם הסתכלתי על מילה, על תיבה שלמה, ולא הבנתי מה כתוב, עכשיו אני מסתכל על הפרטים, רואה את האותיות, למשל את האותיות של המילה כיסא, כף, סמך, א', כל אחד אני צריך להכיר אותם באופן פרטי, אבל אחר כך אני צריך לשייך אותם לתיבה הכללית, ואז אני לא אקרא כף אלא כי, ולא סמך אלא ס', ואת א' אני יודע שהיא מובלעת, ואז אני אקרא כיסא. זאת אומרת, כל הפרט בא למען הכלל. כשהוא בא למען הכלל, אז יש לו תפקיד. כי כל מה שהוא יצא, כל מה שאני יצאתי להסתכל על הפרטים, דהיינו על הרצונות הפרטיים שלי, שהיום אני רוצה לאכול, מחר אני רוצה לשתות, מחרתיים אני רוצה ללמוד, וכן הלאה. כל הרצונות האלה יצאו בשביל הרצון הכללי שלי. הם באו לשרת את הרצון הכללי. מהו הרצון הכללי? לשרת את הבורא. היות ואין בית הפכים, דהיינו פרט וכלל, שהם בית הפכים, יכולים לפעול בנושא אחד, בזמן אחד, אלא אם כן הם מתוקנים, לכן נתנו לנו את מציאות הזמן. תראו כמה נצרך הזמן, אחרת לא היינו יכולים לתקן. אז בשביל מה יש את הזמן של קטנות וגדלות, או בכלל זמן גשמי, כדי שאפשר שיהיה בית הפכים בנושא אחד בבית זמנים. אחרת אם היינו רוצים להכיל בית הפכים בנושא אחד בדיוק באותו זמן לפני שהם מתוקנים, לא היינו יכולים. כי איך אני אגדיל את הפרדיות שלי, את היכולת הפרטית שלי, איך אני יכול להסתכל על האות כף בלי להבדיל אותה מהכיסא? אחרי שלמדתי את הכף, אבל אז אני יכול להסתכל עליה גם כפרט שהיא חלק מהכלל. אבל לפני שהייתה פרט ולמדתי אותה כפרט, אז אני יכול לראות את הכלל. זה ברור הנקודה של פרט וכלל. עכשיו נסתכל על המציאות של הזמן הגשמי. האם צריך את המציאות של הזמן הגשמי? ודאי צריך. האם יש זמן גשמי במציאות? לא, זו אשליה. אם כך, האם הפרט הוא באמת פרד? האם הוא נפרד? האם כל עולם הפרודה הוא דבר קיים? מצד האמת, שזה נקרא עולם הצילות, לא קיים פרודות. הכל משולח לאמת המוחלטת, ששם יש רק כלל, יש רק סוציאליזם. כל אחד עובד למען הכלל, זו האמת, כך צריך להיות. אבל אין אפשרות שזה יתקיים, אלא אם כן אנחנו נתאמן קודם. באימון זה כמו להיכנס לתוך סימולציה. הסימולציה היא שקרית, כן? אנחנו רוצים את השקר הזה? כן, רוצים. ראיתם פעם בן אדם הולך ללמוד רישיון? נהיגה. אני לא יודע, היום עוד לא עושים את זה אולי, אבל בעתיד לבוא, אנשים לא יצטרכו לצאת לכביש ללמוד נהיגה. תהיה סימולציה של אוטו, בתוך מבנה, יכניסו את האדם לאשליה שהוא נוהג, והוא ילמד בתוך סימולציה. ויוכל לנסוע בלילה, ביום, שעות, להתאמן בתוך סימולציה. ברגע שהוא מספיק מאומן, יוציא אותו לכביש. האם זה טוב?
שהוא ייכנס לתוך אשליה של הסימולציה, ודאי זה טוב. האם התרי"ג עתין, המציאות של תרי"ג עתין, המציאות של הזמן הזה, של האימון, שזה אשליה, הוא דבר טוב, המציאות של הזמן, ודאי אותו. אחרת למה לא מתפטרים אנשים ממציאות הזמן הגשמי? הגשמיות היא טובה, ודאי. ראיתם בסרט מטריקס שהם מנסים להתפטר מהאשליה הזאת של זמן. אנחנו לא. למה לא? הרי נצרכים לסימולציה הזאת. נצרכים לאשליה הזאת. מה, אתה רוצה לחיות באשליות? כן, אני רוצה. כי רק במקום האשליה אני יכול להתאמן. כי אם היו מביאים אותי ישר לנקודת האמת, הייתי נופל. לכן האשליה נצרכת. כדי שאני אוכל לפעול בתפחים, בנושא אחד, בבית זמנים. אחרי שאני אתקן, ואני אוהב את הבורד, על ידי כך שפעלתי במצב של הסתרה. יבואו אליי ויגידו לי, אתה יודע? בעצם המורה אוהב אותך, הכל בשבילך. יגידו לי, היית בסימולציה. מה אני אגיד? אני חייב לומר, נכון? הייתי בסימולציה. זה היה אשליה, אבל אני יודע לטוס. מה אכפת לי שזה היה אשליה? אני אוהב את הבורא. מה אכפת לי שהייתה הסתרה? עכשיו שייתן לי את כל האור בגילוי. אני עדיין אעבוד בגלל שאני אוהב את הבורא. זה כתוב על צדיקים. גם כאשר יש גילוי של כל האור, עובדים את הבורא בגלל שאוהבים אותו, לא בגלל האור. אם היום ייתנו לנו את האור הגדול בכל מצווה ומצווה, שזה נקרא תרי"ג פיקודים, נרצה לקיים את המצווה בגלל המתנה, לא בגלל נותן המתנה. לכן מסתירים מאיתנו. אבל עדיין צריך לפעול בסימולציה כאילו אני נמצא במטוס. אחרת אני לא אתאמן נכון. לכן צריך לקיים מצוות. גם במצב שאני באימון. כי אם באימון אני לא מתאמן, איך יעבירו אותי למצב האמיתי? מי שמזייף אפילו קצת באימון, מבינים שהוא לא רציני. יותר מכך, באימון צריך להקפיד עוד יותר מהמצב האמיתי. לכן כל זה, מי שאומר שאין חשיבות למצוות במצב של תרי"ג עתין, הוציא את העניין מהקשרו. הרבש כותב, והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה. יש לפרש טהור שהוא חושב, כיוון שכל מחשבותיו הם על מנת להשפיע ולא בדרך רחוקה, אם כן, בשביל מה הוא צריך לקיים מצוות מעשיות? הלא במחשבתו ובליבו הכל הוא מוכן לעבוד לתועלת הבורא. אם כן, כל המצוות המעשיות אצלו כבר מיותרות. על זה אומר הפסוק ונחרטה. כך אומר הפסוק ונחרטה הנפש ההיא. כי אין ביד אדם להבין את הפעולות שעושות מצוות מעשיות אפילו שלא בכוונה. גם בלי כוונה. טענה שלא לשמה. לכן צריך להיזהר. מכל מה שאומר, וזה לא מקום אחד, זה עשרות אם לא מאות מקומות שכותבים את זה בעל הסולם והרבש. אז איך יצאו אנשים להבין שזה לא חשוב? מתוך מה? מתוך הראייה אולי שאין עדיין את האור המופקד בכל מצווה ומצווה. אבל מי אמר שבאימון זה לא נזקק? בלי האימון המדויק, כמו האמת, בשביל מה באנו לפה? זה הסגולה הגדולה במצוות, שמתארות את העולם האמיתי בצורה מדויקת לחלוטין. ולכן צריך להלך במקום הזה בצורה מדויקת, אחרת לא יעבירו אותנו לאימון, למצב האמיתי. שאלות עד כאן? בשיעורים הקודמים אני שאלתי לגבי האדם הראשון
ואם בעצם הוא היה מחויב לחטות, והרב אמר לו בעצם שהוא לא היה מחויב לחטות כי הייתה לו בחירה, ולפי מה שנאמר פה אנחנו רואים שכביכול זה היה מחויב במציאות שהוא יגיע למצב הזה. כן, אני שואל את שאלה באמת האם אדם חייב היה לחתור. אז אומר ככה, מצד שלא חיכה עד שבת היה חייב לחתור. אם היה מחכה עד שבת לא היה חייב לחתור. הוא אומר לו, האישה אשר נתת עמדי היא שגרמה לי לחתור. מי זו האישה? דיינו, נתת לי רגש, נתת לי רצון, נתת לי רצון להרגיש, לחיות, זה מה שגרם לי. ואם לא היה זה, אז לא הייתי חוטא. אבל כמובן שיכול היה האדם מבחינה תיאורטית לחכות עד שבת. אבל יותר מה שנוגע אלינו, האדם צריך לדעת שיש בדרכים. האם אני רוצה לקבל את הדבר טרם זמנו, או שמוכן לחכות עד שיש לי הכנה מספקת לקבל את הדבר. אם אני לוקח את הדבר טרם זמנו, לעתים זה יוצר בהשתוקקות לדבר, כי קיבלתי אותו ולא בשלמות. היות וקיבלתי אותו ולא בשלמות, או שקיבלתי אותו שהוא היה עדיין בוסר, אז זה אומר לי, הנה, יש פה את הדבר, אבל אתה עוד לא יכולת להשתמש בו. כשתהיה מוכן, עכשיו תצטרך לזכות פה לגדל אותו מחדש מעצמך. יכולתי לתת לך אותו מלמעלה, קיבלת אותו טרם זמנך, פגמת. אחרי הפגימה יש לך את הנקודה של אותו רצון שגורמת בך השתוקקות להגיע לדבר הזה. זה מה שקיבל אדם הראשון, כלי חיצוני. דהיינו, נהיה לו אור מקיף על גדלות כלי הקבלה, על לב האבן. האדם הראשון היה בנוי מרפח ניצוצים, דהיינו היא משפיע ועל מנת להשפיע. את הרצון העצמי שלו לא נתנו לו. החטא גרם לו לגילוי העצמיות שלו. היות והיה לו גילוי לעצמיות, אז עכשיו יש לו אור מקיף. הוא רוצה לקבל גם אור במקום הזה. מה שהוא אומר לו, שבעלילה באת אליי, דהיינו, הרי, הוא אומר, היה ברור שאני צריך לקבל את כל ההטבה. הרי כל העולם לא נברא אלא בשביל האדם. והאדם צריך לקבל את ההטבה המלאה. הרי ודאי שהייתי צריך לקבל את ההטבה המלאה. אבל מה התשובה? אכלו פגה. אכלת את זה בוסם. נכון, היית צריך, אבל היית מחכה לזמן כפי שתוכנן מלמעלה. אתה לא יכול להחליט לבד את המהלך, אתה יכול להחליט להצטרף למהלך. המהלך קיים. תצטרף למהלך. אל תבנה אותו אתה. זה דרך תורה. תבחר במה שממילא אתה ראוי לו. אתה לא אמור לבנות את התהליך, אתה אמור להצטרף אליו. יוני מגוש כתיב שואל, מהו השלב שבו נוכל לוותר על הסימולציה? האם יחיד יכול לסיים לפני הכלל? השלב הוא עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לכסלו עוד. מתי? מה זה מתי? אתה רוצה שעה מדויקת? זה מצב נפשי מתי. כשתגיע למצב הנפשי הזה, אז אתה תראה שאתה כבר מתוקן. אתה תצדק אם תאמר לי, יש הרבה כאלה הוזים שהולכים ברחוב עם שלט אני משיח, והם בטוחים שמעיד עליהם יודע תעלומות שלא ישובו לכסלם. ואיך נדע שאנחנו לא נהיה במצב הזייתי כזה? שאלה טובה. התשובה היא שהמציאות תוכיח. אפשר להיות באשליה רק תקופה קצרה, אחר כך המציאות, האמת, יותר חזקה מכל האשליה. שואל האם אפשר, האם היחיד יכול לסיים לפני הכלל? התשובה היא האמת, אני קשה לי לענות לך את זה באופן רגיל. הייתי אומר לך כן, אבל זה לא תשובה אמיתית. התשובה האמיתית היא, ואני צריך להבין אותה טוב, יוני, לא להתבלבל,
שברגע שהפרט מגיע לתיקון, מבחינתו הוא הכלל. לכן אין פרט וכלל. כאשר הפרט יש לו הרגש של הכלל, הוא הכלל עצמו. אז אם הוא הגיע, זה אומר שהכלל שלא הגיע. אז אצלו אין פרט וכלל יותר. אבל זו תשובה קצת מסובכת. צריך לדבר עליה הרבה. אז תשאר בתשובה הפשוטה אולי. אפשר באופן פרטי גם להגיע. כמו שרבי שמעון בר יוחאי הגיע, כמו שבניהו בן יהוידע הגיע, כמו שמשה רבנו הגיע, כמו שבעל הסולם הגיע, וכן הלאה. כמו שאתה בעזרת השם תגיע. מה העניין שילדים השנה, יש העניין שאדם פתח את הרצון לקבל על השני ואחרי זה הרוחני, מה הכוונה? ובמה זה מתבטא? אבל לא מדבר שלך לעשות קניות בדיזינג, אלא במה מתבטא את הדמות הרצון, שהרצון שלו גדל. האם זה משהו פנימי? והאם רק דרך התורה ומצוות הוא בעצם יכול להגדיל אותו? או שהכוונה שהולך לעשות קניות בדיזינג בעצם? כן, אז לאיזון שואל איך מתקנים את ה... איך מגדילים את הרצון? האם בקניות בדיזינגוף? תשובה לא. על איזה רצונות מדובר שם? על רצונות בימים? הגדלת הרצון היא דווקא על ידי הרצונות היותר גבוהים באדם. ההנאה היא יותר גבוהה ברצונות היותר זקים. הכלי היותר גדול לקבל זה דווקא חלק ההשכלתי של האדם. שמה מקבל הנאה יותר גדולה. אם כך, למה לא ללכת לדיזינגוף? הפוך. תגרה את עצמך מבחינת השכלה, תגרה את עצמך מבחינת רוחניות, שמה הנאה הרבה יותר גדולה. שמה צריך להגדיל את הרצון. היות ובאים מספרים לך פה על עולמות רוחניים, כך שאתה יכול להגיע לאושר עילאי על ידי עולמות רוחניים, לקנות את השלווה הפנימית, לקנות מה שקוראים את הנירוונה. שמה הנאה גדולה. לא במקום אחר. לחשוב שההנאה הגדולה נמצאת ברצונות הבהמיים זה לא נכון, אבל יש אשליה כזאת. למה? כי ההשתוקקות, הרגש ההשתוקקות בגשמיות הוא הרבה יותר גדול מאשר ברוחניות. כי הרוחניות נמצאת בפנימיות והיא מוסתרת. אבל איך אומר הרבי הרבש? ברוחניות אין השתוקקות גדולה. כשמגיעים, רואים שלשם רציתי להגיע. בגשמיות יש השתוקקות גדולה, אבל כשמגיעים, מרגישים ריקנות, רואים לא לפה רציתי להגיע. אז אתה הולך לקנות בדיזינגוף, אין מה לקנות. ואם קנית, אפילו שבאת עם סל מלא, תעבוד, אתה רואה שאין לך שום דבר, כי כולך ריקנות אחת גדולה. זה לא אומר להגדיל את התאווה, להגדיל את הרצון. להגדיל את הרצון זה להגיע לרצון כזה, שכשאתה מקווה לזכות למשהו, אתה מקווה לזכות לאור עצום. כל אחד לפי דרגתו. יוני מגוש קטיף שואל, האם במצב של תיקון נשארת, הנשמה נשארת בתוך הגוף? צריך קודם כל ללמוד את המושגים של גוף ונשמה היום. נשמה באופן כללי בנויה מרצון ואור. מה שאתה קורא גוף לחליפה הזאת, לגשמיות, אם לזה אתה קורא גוף, התשובה היא לא. הנשמה לא צריכה להישאר בתור גוף. היא יוצאת מהגוף, או היא לא צריכה אותו יותר. ואם היית רוצה עוד יותר, אין בכלל גוף. אין גשמיות. הגשמיות זה אשליה. הגוף שלך, מה שאתה רואה אותו, כגוף לא קיים בכלל. זה רק הזדהות של המודעות שלך עם מציאות של זמן תנועה ומקום. הגשמיות לא קיימת. מה זה לא קיימת? היא מציאותית.
כי זאת התודעה שלך כרגע. ותודעה אחרת, שתצא ממציאות הזמן הגשמי, הגשמיות לא קיימת. אבל טוב שיש לך תודעה כזאת עכשיו, כי רק שם אתה יכול לתקן. אז השאלה בכלל לא מתחילה. האם יש רצון מיני מושכלות ברצונות שמחוץ לתורה, למשל כל מיני תורות, תורות גויים, או למשל בלעם הרשע, האם זה נקרא להגדיל את הרצון בפרודה? זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, במשך לשאלה של יוני, האם כשהפרט מגיע להיות כלל, האם החיסרון של הכלל הופך להיות החיסרון שלו? אז עוד פעם, קשר לשאלה הראשונה, הגדלת הרצון היא הגדלת הרצון מבחינה רוחנית. דהיינו, הגדלה של הרצון זה לא גשמיות. זה לא תרד לי יותר גשמיות ויותר תאוות, אז תרד לי יותר גשמיות. תהיה לך רצון יותר גדול. זה הבנה הפוכה, אחרת הם צריכים ללכת לחטוא כדי להגדיל את הרצון. אבל אדם שרוצה רק תאוות בהמיות הוא אדם קטן מאוד. אדם שרוצה מושכלות הוא אדם יותר גדול מאשר אדם שרוצה רק הנאות בהמיות, או רוצה רק כסף, או רוצה רק שלטון. מה זה לעומת אדם שרוצה רוחניות? בקשר לשאלה השנייה, האם הרצון של אדם שמגיע לכלל יש לו חסרונות של הכלל? לא, אין לו חיסרון, כי מבחינתו כל הכלל כבר הגיע. אבל אמרתי, זה נושא שצריך לדבר עליו בנפרד. נמשיך הלאה. אומנם נודע שבטרם שמתחבר להקדושה מחויב שוב להתפרש מכל צורת הקבלה שהשיג משולחן הסתרה אחר. הסתרה אחר אין זה אומר חטא. הסתרה אחר זה אומר שהוא רוצה לקבל לעצמו. זה אומנם חטא, אבל לא מדובר על יותר תאוות, יותר גשמיות. אז לא נאמר לא חטא. הסתרה אחר זה לא אומר יותר גשמיות. הסתרה אחר זה אומר יותר הרגשה של פרטיות, של חלוקה מהכלל, של דבר חלקי ולא דבר שלם. כמו שהגיע אלינו מצוות האהבה בכל נפשך ובכל מאודיך. ואם כך, מה הועילו חכמים בתקנתם? ושוב חזר ועבד ואיבד כל מה שהשיג מסתרה אחר. ודוק יתר שואל שאלה, אם הוא הפך להיות דבר פרטי ואחר כך שוב הצטרף לכלל, אז מה היו חכמים בתקנתם? בשביל מה באה הפרטיות אם אחר כך הוא הפך להיות עוד פעם כלל? כאילו הוצאת טיפה מהים וזרקת אותה חזרה לים, בשביל מה? אז אל תוציא אותה מהים ואל תזרוק אותה לים. ולפיכך הזמין השגחתו יתברך ריבוי הגופות בכל דור ודור, על דרך שאמרו ז"ל, ראה צדיקים שהם המועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור. פירוש שראה יתברך שסופם של הצדיקים לדחות לגמרי עניין הקבלה העצמית, דהיינו אנוכיות, שהם רוצים להיות כאילו רק משפיעים ונמצאים נתמעטים באור מקיף שלהם, דהיינו מגדלות כלי הקבלה, מעצם הרצון. לכאורה הם רוצים, אומרים, אנחנו רוצים להיות רק משפיעים ולא מקבלים כלום לעצמנו.
אבל איך אני מקבל על מנת להשפיע? אם אני רק משפיע על מנת להשפיע. ונמצאים מתמעטים מאור מקיף שלהם. כי נדחה מהם כלי החיצון הראוי לזה. ועל כן שתלם בכל דור ודור. שאין לך דור שלא יהיה בו חלק גדול מאותם הבריאות שעיקר בריאתם אינם אלא בשביל הצדיקים. שיהיו המה הנושאים מבחינת הכלים זה חלל הפנוי בשבילם. זאת אומרת שאם הצדיק יתחבר אליהם להמון העם ויבואו המון העם בשביל הצדיק ואז אם יהיו כלל אחד והוא יקבל את החסרונות של המון העם הוא יוכל לפעול בשביל החסרונות של המון העם כאילו הם רצונותיו הם הוא. כמו למשל אבא שהוליד ילד, אבא אומר אני מסתפק במועט, אני לא צריך יותר, אבל הילד צריך, אז אני הולך לעבוד כדי להשיג לילד, אני לא צריך יותר ידע אבל אני צריך בשביל הילד, אז אני אלך להשיג ילד, אני גם מקבל מזה, אני גם מקבל, אבל מי יעורר בי את הדבר? הילד. כמו למשל אם היה לי רק ראש לא הייתי צריך הרבה, יש שיש לי גם רגליים וידיים וכל מיני איברים, הם גורמים לראש לפעול יותר מאשר היה פועל אם היה רק ראש. דהיינו שהתפעל בהצדיקים מבחינת כלי החיצון על ידיהם של המון העם על צד ההכרח שלו ברצונם, והוא מפני שכל בני הישוב יש להם דבקות זה עם זה להתפעל זה מזה, הן בנטיות הגוף והן בדעות, ועל כן הם המביאים במחויב את נטיות הקבלה העצמית להצדיקים, שבאופן זה מסוגלים הצדיקים לקבל את האור מקיף הנרצה על ידי התקללותם ברצון של המונם, וזאת הדרך להתקלל ברצון גדול על ידי כך שאני מקבל. אם נדבר על זה באופן פרטי, אז זה שנתנו לאדם רצונות נרחבים וגם רצון לקדושה, רצון לדבקות, רצון ללימוד, אז למה שאני ארצה ללמוד יותר? היות ואני צריך שגם כל שאר הרצונות הפרטיים הקטנים כאילו לא חשובים גם הם יכנסו לקדושה, ואני כולי כלול מכל הרצונות, אז גם הפרטיים הקטנים האלה ככל שאני מפרט אותם יותר גם הם צריכים להיכנס לקדושה, כי הכל זה דבר אחד. למשל אם אני מכיר את הטבע השלמה של המילה כיסא, אחר כך לקחתי את האלף, באו ופרטו לי, האלף בנויה משתי יהודים ובר, והאלף זה אלופו של עולם, איך אלופו של עולם קשור למילה כיסא? אם אני עכשיו צדיק, ראיתי את המילה כיסא, יש לי כבר דבר שלם, מה אני עכשיו מתעסק עם עוד דברים? היות ופרטו לי גם את האלף ואני רוצה ללמוד את היוד העליונה שבאלף, זה יעזור לי להבין את הכיסא. אם הייתי מסתפק במועט, הוא אומר אני משפיע בלמנת להשפיע, לא צריך יותר, הגעתי כבר לתיקון, אני מבין מה זה כיסא, אבל אם אני אבין את האלף, את היוד שבאלף שבכיסא, אז ייתן לי הבנה עוד יותר גדולה לכיסא, דהיינו ייתן לי התגדלות כלי הקבלה. אם כך אני רוצה שצריך לפרט עד אין סוף, כמה אני אפרט? עד קומה שלמה, כל העולם הולך ומתקדם עד שתהיה בנייה של קומה שלמה. כמה זה קומה שלמה? אתה לא יודע מה מדברים, אפשר לומר 125 מדרגות. תגידות על צרכים פרטיים, האם זה מגדיל את הרצון כמו שכתוב כאן?
כן, יש היום, כמו שניר שואל, הרבה אנשים שהולכים לצדיקים לבקש מהם כל מיני קמאות וסגולות, האם כך מגדילים את הרצון של הצדיק? התשובה היא לא. אלא על ידי זה שבאים ורוצים לקבל קדושה מהצדיק, על ידי זה שרוצים לקבל עבודת נפש מהצדיק. על ידי כך מגיעים למציאות שמגדילים את הצדיק. כי אז הוא צריך לחפש יותר דרכי עבודה, דרכי גישה לפנימיות האדם, ואז הוא צריך יותר ללמוד ויותר לפרט את העבודה הרוחנית שיש לאדם. ואתה רואה איך העבודה הולכת ומתקדם, איך האריה הקדוש ובעל הסולם, והכל הולך ונהיה יותר מפורט. והרבי הרבש שבא ונתן לנו עוד יותר פירוט בעבודה, וכן הלאה. שואל, הרי הגבול בין החיצוניות לפנימיות הוא דק, והנושאים הם מוחותים. יכול להיות, השאלה אם הם רוצים לחתול. יכול להיות שבמצב של אחרי החטא, חטא אדם הראשון, באנו ואנחנו הנושאים בחטאים. אבל השאלה היא, אם מה שאנחנו כן יכולים לעשות אנחנו עושים. אנחנו צריכים לבנות מסגרות, שהמסגרות האלה מכריחות ומתעלות אותנו לדרך הקדושה. זה מה שנותר לנו לעשות. גם אם בדרך אנחנו חוטאים, דיינו פועלים בשלו לשמה, גם בכך יש ערך גדול מאוד. וזה שאנחנו אנוסים, האם אדם הראשון היה אנוס? זו שאלה גדולה. אין על זה תשובה ודאית. מצד הבורא, מצד מה שכתוב בתלמוד עשר ספירות, חלק תזיין, היה ראוי שיחכה עד כניסת השבת, ואז לא היה חוטא. וכל החטא שלו זה רק בגלל טעות שהייתה לו הערה בין הארבעים במציאות השבת ולכן חטא. טוב, עד כאן היום.